שלום לכם. אנחנו פה בעוד שרשרת של 555 מבית היוצר של יעל מילוא, והפעם אנחנו בשרשרת 555 סרנדיפיטי, על פי עקרונות היקום המקביל של תמרה טילמן, איך אירוע מקרי בחייך מביא לכל כך הרבה טוב לאנשים סביבך. ושמי יעל שובל, ואני פה, עונג לי פה להציג את טל אמיר ריז'י, שהיא גם עובדת סוציאלית, גם מומחית להתמכרויות, גם מפקחת במשרד הרווחה, והיא בכלל הגיעה למקצוע הזה במקרה. אז טל, ספרי לנו קצת עלייך. אני טל, ואני עובדת סוציאלית, שלמעשה מתחילת הקריירה המקצועית שלי אני מטפלת באוכלוסיות בסיכון. בתפקיד הראשון שלי לפני הרבה מאוד שנים עבדתי עם נערות במצוקה, במצבי סיכון, נערות שעברו פגיעות מיניות, שהתנהגו את הפגיעות שלהן, שברחו מהבית, ששוטטו, שהיו בקשרים פוגעניים, ששתו אלכוהול והשתמשו בסמים. ואחרי תקופה כזאת של עבודה עם נוער, עברתי לעולם הזה של המבוגרים. והרבה מאוד שנים, 15 שנה, עבדתי עם עוברי חוק, אנשים שעברו על החוק והרשו אותם במגוון של עבירות, ושם התחילה ההיכרות המאוד מעמיקה שלי עם העולם של התמכרויות, ובעולם המבוגרים אמרנו, ולמדתי לאבחן, ולמדתי לטפל, ולמדתי למצות זכויות, והבנתי שצריך מענה הוליסטי שייתן מענה גם למשפחה של האנשים בהתמכרות. הבנתי שאם לא ניתן מענה לכלל הבעיות שהמכור מתמודד איתם, דיור, בריאות, השכלה, תעסוקה, אי אפשר יהיה להשלים את התהליך הזה. והראייה הזאת, הראייה ההוליסטית הזאת, אפשרה לי לעבור להשפיע ברמת המקרו. ככה הזכרת שאני מפקחת, וזה באמת מה שאני עושה בשנים האחרונות במשרד הרווחה. אני בעצם מספקת, אני מפקחת על המענים שהעיריות, המועצות המקומיות, נותנות בתחום של נוער וצעירים והתמכרויות וזנות ודרי רחוב. ואני בעצם מסייעת להם לפתח מענים חדשים, לדייק את מה שיש, ולראות שהם באמת עושים את מה שצריך עם התקציבים שהם מקבלים. ואני בעצם הכרתי את תמרה במסגרת הקורס של יקום מקביל. היא פתחה לי פתח לעולם הסרנדיפיטי, לעולם המקריות וליקום מקביל, ובעצם ההיכרות הזאת שככה אני עשיתי כמה קורסים אצל תמרה, כל פעם רציתי לדעת יותר, רציתי להעלות את הרמות של הידע שיש לי, רציתי להבין יותר, רציתי להתחדש כל פעם מחדש, כל פעם באתי עם שאלות חדשות שתמרה עזרה לי לחדד ולהבין אותן. ובעצם העולם הזה של סרנדיפית חידד לי את החושים, את הערנות, ולהבין שעם הידע שיש לי על האוכלוסיות שאני אמונה, אני יכולה לעשות יותר ולהתקדם יותר. ושם גם הכרתי אותך, את יעל, וממש לאחרונה סיימנו את האקסלרטור. שם התחלתי לכתוב ספר על עולם ההתמכרויות, שהרעיון של הספר הזה בעצם יהווה מעין מדריך עזרה ראשונה למשפחות של מכורים, למכורים ואנשי טיפול. בעצם הרעיון בספר הזה הוא להנגיש, הוא לספק הבנה של מפת הדרכים בעולם הזה של התמכרויות, ולהציע מענה בכל שלב ושלב. השלב הראשוני בו צריך לזהות את החיבור ולהפנות לגורם מתאים, והשלב ההמשך של הטיפול, איך זה נראה, למי פונים, כמה השלב הזה לוקח, מה עוברים בו, איך זה ייראה, מה המקום של המשפחה, מה המשפחה צריכה, צריך שיראו אותם, הם צריכות הכרה ותוקף לכל מה שהן עוברות, לא להרגיש אשמות. ובסוף אחרי זה, איך משקמים את האמון עם כל הסביבה אחרי הרבה שנים של פגיעה. ובעצם רוב הספרים שיש בתחום הזה הם מיועדים לאנשי מקצוע, אבל לא למשפחות ולא למטופלים עצמם. ואני בעצם באתי לספר על הספר שאני כותבת, לדבר על העולם הזה של התמכרויות, ולשים איזשהו זרקור על עולם שהרבה מאוד שנים הוא היה חצר האחורית של מדינת ישראל. תמיד ככה ראינו איזה מישהו זרוק באיזה פינה, ואני ככה בעקבות מה שקורה, בעקבות 7 באוקטובר, בעקבות המצב היום, אנחנו מבינים היום שמה שהיה פעם החצר האחורית עובר לסלון של כולנו. וזה כבר לא, והדברים הם לא מה שהוא היו פעם. אנחנו נותנים היום מענה לאוכלוסיות אחרות, לאנשים אחרים, וקצת הטראומה הקולקטיבית של כולנו תתפוס מקום בכל מיני צורות. אז זה ככה, מה שככה, המסר שחשוב לי להעביר פה היום. אנחנו דיברנו, את ואני דיברנו הרבה בזמן האחרון על התמכרויות, וזה פשוט נושא מרתק שאת מביאה פנים שאנחנו לא מכירים. אז תכף אנחנו נגיע לזה.
ואני הייתי רוצה, מכיוון שאנחנו עוסקים פה במחרוזת הסרנדיפיטי, הייתי רוצה רגע לקחת אותך אחורה בזמן, ולדבר על מקרה מאוד מקרי, שהכניס אותך בכלל לתחום, וזה קרה בזכות אימא שלך, נכון? כן, זה סיפור מאוד משעשע. זה סיפור מאוד משעשע. אני לפני הרבה מאוד שנים, אני סיימתי את הצבא ונסעתי לחו"ל, ואני לא ידעתי מה אני הולכת לעשות, ואמא שלי קצת הבינה כנראה עוד קודם מה חשוב שאני אעשה, מה התפקיד שלי. ואמא שלי למעשה רשמה אותי לאוניברסיטה, רשמה אותי לבית ספר לעבודה סוציאלית, לאוניברסיטת בן גוריון ולמכללה בספיר. ולא יום, ואני התקבלתי, לא התקבלתי לא לאוניברסיטה ולא לספיר, אבל הייתי קצת